על הכיפק. טוב, אז בעצם הנושא שלנו, הראשון בכימיה, נקרא קשרים כימיים. אנחנו בעצם הולכים לדבר, להרחיב את ההסבר שלנו על כל מה שהתחלנו לדבר שנה שעברה, בנושא של מולקולות ואיך הן נוצרות. רק אני מזכיר לכם, מבחינת הנהלים של הכתיבה, אז המצגת תמיד נשלחת בסוף השיעור, אבל משפטים חשובים צריכים לסמן, צריכים לכתוב, ואיזה משפטים בעצם שמסומנים. כלומר, אם אתם רואים משפט עם כף תחתון, אתם מעתיקים אותו למחברת, המשפט הזה לא צריך, אבל כבר שתהיה לכם במחברת בשלוף, לקראת הכתיבה עצמה. עכשיו, כיוון שאנחנו בעצם מדברים על כימיה, וממשיכים לדבר על כימיה, ולהעמיק בה, אז נעשה חזרה. נתחיל בחזרה אפילו לכיתה זין, ששם למדנו שחומר מורכב מחלקיקים, לא משנה איזה חלקיק זה. מוצק, מה המצב סבירה שלך, אם הוא מוצק נוזל או גז. ואמרנו שיש כל מיני סוגים של חלקיקים, יש אטומים, יש מולקולות ויש יונים. אוקיי? אז הנה בתור תרגיל ראשון, אני רוצה שכל אחד עכשיו, שוב, בצ'אט בהודעה פרטית, שולח לי מה זה אטום. איך הוא, מה זה ההגדרה של אטום? הוא שיסביר לי מה זה אומר אטום. מה לשלוח? מה זה אטום? מה זה אטום? דניאל, רק תראי שאת שולחת את הודעה בהודעה פרטית. אוקיי. קדימה, מי שעוד לא הספיק, לרשום תשובות. אז אם אני רוצה לדבר על ההגדרה של אטום, אטום זה החלקיק הקטן ביותר המרכיב את החומר, אוקיי? זה בדרך כלל היה התשובה שלנו. עוד שני הגדרות שאנחנו מכירים, מולקולה, שזה חלקיק שמורכב משני אטומים או יותר, הקשורים ביניהם, כלומר, יש בהם איזשהו חיבור, קשר, והיום אנחנו בעצם נבין מה זה הקשר הזה, ומושג נוסף שאנחנו דיברנו עליו שזה איון. אנחנו אמרנו שאיון זה אטום שיש לו מטען חשמלי, אבל זה גם יכול להיות מולקולה עם מטען חשמלי, באופן כללי משהו שהוא לא ניטרלי. אז אלה ככה מושגים שאנחנו פגשנו משנה שעברה, ואנחנו נמשיך לדבר עליהם גם בשנה הזאת. שאלות לגבי המושגים? אוקיי. עכשיו, אם אנחנו מתחילים לדבר על שפה כימית, אז שנה שעברה אנחנו למדנו על יסוד. אמרנו שיסוד הוא מורכב אך ורק מסוג אחד של אטומים, ואנחנו מסמנים אותו באיזשהו סימול כימי. הסימול הכימי, יש לנו את הטבלה המחזורית עם האותיות באנגלית, אנחנו נמשיך להשתמש גם השנה בטבלה המחזורית ולעבוד איתה, וזה בעצם אנחנו יודעים שלכל יסוד יש את הסימול שלו, ואז אנחנו יודעים שיש גם חומרים שהם תרכובות, שהם מחוברים אחד לשני, עשויים מכמה יסודות שונים, כלומר מולקולה שמורכבת מיסודות שונים, ויש גם נוסחה כימית. הנוסחה הכימית של התרכובת בעצם אומרת לנו ממה היא מורכבת. אנחנו יודעים, נניח מים, מים מורכב, מולקולה של מים מורכבת משני אטומים של מימן ואטום של חמצן. אז מולה, הנוסחה הכימית של מים זה H2O. H זה מימן, O זה חמצן, שני מימנים וחמצן. אז זה השפה הכימית, האותיות הכימיות, אנחנו ממשיכים להשתמש בהם גם בשנה הזאת. ואז התחלנו לדבר על תגובות כימיות. אמרנו שבעצם תגובות כימיות זה שאנחנו מקבלים איזשהו חומר חדש. זה לא משהו שאני לוקח
חומר ואני חותך אותו, צובע אותו, משהו כזה, אני ממש מקבל חומר שהוא חדש לחלוטין, ויש לנו את הנוסחה. אנחנו תמיד אומרים שיש חומרים לפני, אנחנו קוראים להם מגיבים, הם יוצרים את התגובה, ויש לנו את החומרים שאחרי, שהם התוצרים, זה מה שנוצר. ואנחנו כותבים את זה בנוסחה הכימית משמאל לימין. כלומר, מגיבים, חץ, תוצרים. אז זו דוגמה לנוסחה כימית. יש לנו פה NA, אוקיי? שזה נטרן, שהוא מגיב יחד עם CL. אז יש לנו פה שני מגיבים בתגובה הזאת, ולכן אנחנו שמים ביניהם פלוס. הפלוס זה אומר שזה שני חומרים נפרדים, הם מתחברים, והתוצר זה NACL, שזה כבר תרכובת, כי היא מוקבת משני סוגים שונים של יסודות. אז זו דוגמה לנוסחה כימית, ושוב, את האותיות NACL, כל הדברים האלה, אנחנו בעצם יודעים לפי הטבלה המחזורית, ונכון מאוד, באמת NACL זה הנוסחה הכימית של מלח, מלח בישול שאנחנו משתמשים בו באוכל שלנו, הוא נוצר באמת בתגובה כימית בין נטרן לכלור. רואי? כן. אני לא כל כך זוכרת מה זה ה-G וה-S הקטנות האלה. נכון מאוד, מישהו זוכר מה זה ה-G וה-S? לא, אני זוכרת את המצבי צבירה, לא? כן, ואני לא זוכרת למה רשום כאילו S ולא G. זה המצב צבירה? אוקיי. המצב צבירה. בעצם מה שאתה אומר לנו, זה אומר S זה מצב צבירה סוליד, שנמצק, G זה מצב צבירה של גז, כמו גז, ונוזל זה ליקוויד, אז זה יהיה באות L. אתם לא צריכים לדעת את האותיות האלה, אוקיי? אתם גם לא, כי אתם בדרך כלל גם לא יודעים מה המצב צבירה של חומר מסוים, אבל אם באיזשהו שלב אתם נתקלים בנוסחה כימית שמופיעה עם האותיות האלה, תבינו מה זה אומר. אבל אתם לא צריכים לדעת את זה. אוקיי. רואי. כן, נועה. אם נניח, כאילו יש, ואני צריכה לומר בסוף מה התוצר, אני צריכה לרשום אם זה נוזל גז המותק? לא. כי אני לא יודעת, כאילו, אם שני דברים מתערבבים, לא יודעת מה נוצר מהם. אין שום סיבה לדעת, חוץ מלנסות, אי אפשר לדעת. ולכן אני אומר, האותיות האלה, אני גם לא אדרוש מכם לכתוב אותם, אני רק אומר שאני גם לא אתן לכם אותם בתרגולים. אם אתם נתקלים בהם, שזה לא פתאום חת עליכם מהירח. אוקיי? אז זה ניסוח כימי של תגובה כימית, ושוב, זה השפה הכימית. אנחנו ממשיכים לפתח את השפה הכימית ולהבין איך היא עובד. עכשיו, אנחנו, גם הניסויים שעשינו, ראינו שיש בחומר חדש תכונות חדשות. כלומר, חומר יכול פתאום לשנות את הצבע, את הטמפרטורה, נוצר פתאום גז או גרגירים, שזה סוג של משקע, וכל מיני תגובות שאנחנו גם ראינו אותם שנה שעברה, ובשאיפה גם בשנה הזאת, שנחזור לבית ספר, נוכל לעשות קצת יותר ניסויים. למרות שגם אם נשאר בבית, אז יש גם ניסויים ביתיים נחמדים שאפשר לעשות ולראות את זה. אפילו גם לא מסוכנים, מה שכולם יכולים לעשות. אוקיי. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם שוב על מושג מכיתה ז', חוק שימור המסה, שהרחבנו אותו בכיתה ח'. אמרנו שאם יש תגובה כימית, המסה של המגיבים צריכה לצאת כמו המסה של התוצרים, כן? הדוגמה של האבני לגו. אתם רואים שיש לנו פה א' וב'. א' זה היה לפני, ב' זה היה אחרי, זה אותם אבנים, פשוט הסידור השתנה. זה אומר שגם אם אני עכשיו לוקח תגובה כימית, אני צריך לוודא שהמסה של המגיבים והמסה של התוצרים תהיה שווה ברמה האטומית הבודדת. לדוגמה, אם אני לוקח תגובה בין גז מימן לגז חמצן, אני אקבל מים. אם אני אכתוב את הנוסחה הכימית, אז גז מימן שהוא מופיע בטבע, הוא מופיע בצורה של H2. חמצן מופיע בצורה של O2. אז אני רושם H2 ועוד O2, כלומר שני החומרים האלה מתחברים, חץ H2O. עכשיו אני מסתכל על השאלה הזאת, אוקיי? אני מסתכל על הנוסחה הזאת, ואני אומר, האם זה מקיים את חוק שימור המסה? אוראל, יכול לענות? בבקשה, אראל. נראה לי שאני די בטוח שלא, כי יש... קצת יותר בקול? אראל, כששומעים אותך חלש. נראה לי שלא, בגלל שהורידו את ה-O2. יש פה רק הישתור. אוקיי, אתה אומר בעצם, בצד שמאל יש לי שני H, ובצד ימין יש לי שני H. כן. בצד שמאל יש לי שני O, ובצד ימין יש לי רק O אחד. כן. אוקיי. דניאל, אתה רוצה להוסיף? כן. נראה לי שזה אמור להחזיר H2O ועוד O, בנפרד כאילו. אוקיי. אז הנה כבר שתי הצעות. אראל אומר שצריך להוסיף פה 2, כדי שתהיה שווה. דניאל אומר שצריך להגיד פלוס O, כדי שזה יהיה שווה. אבל לצערי שניכם טועים, כי זה הנוסחה הכימית. כלומר,
אם אני אקבל H2O2, זה חומר שונה לחלוטין. החומר הוא לא, זה לא אותו חומר. זה אגב מה שנקרא מים כבדים, כי יש להם עוד חמצן. ואם אני אשים פלוס אור, זה גם לא יכול להיות, כי אין, שוב, בתגובה הזאת, אומרים לי, זה התגובה הכימית. אלה החומרים, לא שכחתי חומרים. יש פה איזושהי בעיה, ופה אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו יכולים בנוסחה הכימית גם לתת, להגיד שיש כמה מולקולות מאותו סוג. כלומר, אני יכול, השתיים פה למטה אומר שיש שני מימנים. אני יכול אבל להוסיף מספר, כן? נניח אם עכשיו אני מוסיף מספר פה, כן? למעלה, מספר גדול, זה כאילו שתי מולקולות של H2. כלומר, אני יכול לעשות גם את הדבר הזה, ובעצם בצורה הזאת אנחנו יכולים לנסות לתקן את הנוסחה הזאת שתתאים לחוק של מור המסה. אוקיי? אז שוב, כרגע יש לנו בעיה, אנחנו רוצים לתקן אותה. אז שוב, הבעיה שלנו שבמגיבים יש שני אטומי חמצן, ובתוצרים יש רק אחד. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול להגיד שיש פה, להוסיף שתיים למים. כלומר, להגיד שבעצם נוצרו שתי מולקולות מים, ולא אחת. ואז לא הבנתי. אז אני מסביר. אבל אז זה לא נכון. חבר'ה, אני מסביר. אני אומר, פה יש לי שני חמצנים, ופה יש לי רק חמצן אחד. אני לא יכול להוסיף פה שתיים, אז אני אומר, אוקיי, אם פה יש לי שני חמצנים, אני אגיד שפה נוצרו שתי מולקולות. אם נוצרו פה שתי מולקולות, זה אומר שעכשיו יש לי פה שני חמצנים, כי הרי זה שתיים כפול כל הדבר הזה. אז הנה, יש לי שני חמצנים, וגם פה יש לי שני חמצנים. אבל, פתרתי בעיה אחת, יצרתי בעיה חדשה, נכון? מה הבעיה עכשיו? שיש ארבע מימנים, מצוין. אז פה יש לי ארבע מימנים ופה יש לי שתיים. אז איך אני יכול לתקן את זה, שוב, בעזרת הוספה של מספר לפני? להוסיף שתיים לפני ה-H2. מצוין. יש לי פה יותר מדי מימנים, אז אני מוסיף שתיים לפני ה-H2, ואז אני מקבל ארבעה מימנים. שני חמצנים. כלומר, התגובה הזאת היא מאוזנת מבחינת המסה. לא הבנתי למה הוספת שתיים. קודם כל, אחת בשאלות, אבל רק אני אסיים את ההסבר. אז אמרתי, אנחנו מקבלים תגובה כימית. אנחנו לא יכולים לגעת בתגובה עצמה, בדבר הזה. כל מה שאנחנו יכולים לעשות זה להוסיף מספרים לפני המולקולות, כדי לאזן את המשוואה מבחינת המסה. זה מה שמותר לנו לעשות. אוקיי? עכשיו שאלות. עכשיו? כן. לא הבנתי, כאילו, מה שהיה בהתחלה זה כאילו לא נכון? השורה הראשונה היא לא נכונה. והשורה האחרונה זה כאילו הדרך, כאילו, זה הנכון? כן. אבל השורה האחרונה היא כמו השורה השנייה. שנייה. קודם כל, לא, השורה האחרונה היא לא כמו השורה השנייה, כי פה הוספתי שתיים ל-H. אוקיי? אני אומר, הדרך שלי לבדוק מה נכון, זה לספור אטומים. אני פשוט סופר, יש לי פה 2 כפול H2, זה 4. 2 כפול H2, 4. מימן מאוזן. יש לי פה 2 O, מצוין. יש לי פה 2 כפול O, זה גם 2. אני פשוט סופר את האטומים. ככה אני יודע שאני במקום הנכון. איך אני מגיע למספרים האלה? ראיתם, זה קצת מתמטיקה. זה קצת ניסוי ותהייה. אתה מוסיף 2, רואה אם פתרת. לא פתרת, מוסיף מספר אחר, עד שאתה מגיע למשהו שהוא מסודר. עוד שאלות לגבי זה. אוקיי, שוב, זה משהו חדש לחלוטין, זה שפה חדשה, אז גם כמו שלמדתם שפה חדשה, צריך לתרגל אותה. אז יש פה עכשיו 4 תגובות כימיות, אוקיי? עכשיו אני אומר לכם שזו התגובה הכימית. זה מה שקורה, זה המגיבים, זה התוצרים. אתם לא יכולים לשנות את המגיבים ולא את התוצרים. אסור לכם. אתם צריכים, רק בעזרת הוספה של מספרים לפני המולקולות, לאזן את זה. קודם כל אתם צריכים לספור לראות אם זה מאוזן, ואם זה לא מאוזן, אז לאזן את זה בעזרת הוספה של מספרים. אז אני מבקש שכל אחד עכשיו יכתוב את ארבעת המשוואות האלה במחברת שלו, יאזן אותם, יבדוק אם הם מאוזנות, ואם לא, שיאזן אותם. אוקיי? קחו לזה כמה דקות ואנחנו ממשיכים. כמובן, אם יש לכם שאלות, אתם לא בטוחים, אני פה לענות.
רואי בשורה השנייה זה CL או CI? זה CL בשני המקרים. בשני הצדדים זה CL. אני מבקש מכולם לעצור רגע ולרשום לי שוב בהודעה בצ'אט את המשוואה הראשונה. אם היא מאוזנת, לרשום מאוזן, אם לא, אז לרשום איך לפי דעתכם היא צריכה להופיע. דניאל, יש לך שאלה? לא, רציתי לענות. עוד רגע אנחנו נעבור ביחד, אבל עכשיו אמרתי, כל אחד בהודעה פרטית, שולח לי, גם אם אתם לא בטוחים, אני אומר לכם... איך אני אכתוב בקטן אבל? אבל סיימתי רק 2. אז אני אומר. מה לעשות? אז אני אומר, תכתבי את זה כאילו אם זה O2, אז תרשבי 2, פשוט אחרי ה-O. רואי, רק הראשון? רק הראשון. אוקיי, מי שסיים לכתוב, להמשיך את שאר המשוואות. עוד שתי דקות ואנחנו עוברים על הכל ביחד. לרשום גם אותם לך בפרטי או שאת זה רק לפתור? לא, לא, רק את הראשון. אמרתי, אני מדי פעם שואל שאלה בצ'אט כדי לראות שאתם, לראות, לסמן לעצמי מי בשיעור. רואי, אני יכולה להוסיף רק מספרים, או שאני יכולה גם להוסיף אותיות? לא, אסור להוסיף אותיות. וגם אסור להוסיף מספרים קטנים, רק מספרים גדולים בהתחלה. בסדר.
סיימתם או שאתם צריכים עוד זמן? עוד זמן. עשיתי את השלוש הראשונות, אבל את האחרונה, אני לא מצליחה. בסדר. אבל אני לא מצליחה את הארבעה. אוקיי. זה עם רמת קושי עולה. רגע, לא לרשום לך את השנייה ואת השלישית? לא, לא, רק את הראשונה. אוקיי, טוב, אז בואו נעבור את זה ביחד. בואו, גם אם לא סיינתם הכל, תהיו יחד איתי, ואנחנו נסתכל על זה. אז קודם כל עברתי על ה... בכוונה גם רציתי את השאלה הראשונה, כי רציתי לראות ככה גם קצת מה הטעויות. ואני רואה ששוב, חלק מכם, או שהם הוסיפו חומר, או שהם שינו את החומר. כלומר, נניח, הפתרון הכי קל, זה לא רוב להגיד שזה, במגיבים זה MgO2, ואז הכל מסתדר. אבל זה לא, אין מה לעשות. כאילו, החומר הוא MgO, ככה החומר קיים, ככה הוא נמצא. אין דבר כזה חומר MgO2 מבחינתנו. ולכן אסור לנו אף פעם להוסיף מספרים קטנים. אנחנו רוצים לאזן אך ורק בעזרת מספרים גדולים. אז דניאל, אתה רוצה לענות על השאלה הראשונה? כן. לא. כן, בבקשה, דניאל. מוסיפים 2 לפני ה-MgO. יפה. ו-2 לפני ה-MG. מצוין. שימו לב, שוב, אנחנו רואים שיש לנו פה, בצד אחד יש לנו MG ו-MG, מצוין. אבל מבחינת ה-O יש לנו פה שני O'ים, ופה יש רק אחד. אז אני לא מוסיף פה 2, אני מוסיף 2 בצד הזה. עכשיו, אם אני מוסיף 2 בצד הזה, אז עכשיו פתאום יש לי שני M, שני MG. אז אני צריך להוסיף גם 2 לפני ה-MG. ואז אני מקבל תשובה שהיא תשובה מוזנת. נכון? או שאני שכחתי ויש לי פה טעות. כן, טוב, לא נתקן את זה עכשיו, כי זה הרי את שאר התשובות. אבל באופן כללי, אנחנו, זה בעצם מה שאנחנו עושים. מוסיפים רק מספרים לפני, ולא מספרים... רגע, אבל לא. לא אמרתי את זה. להוסיף גם לפני ה-MG? כן, כן, כאילו אמרתי, יש פה טעות במצגת, אז הנה, אני אוסיף את זה ידנית. זה אמור להיות ככה. לא אמרת אבל שזה הפוך, כאילו שהחיבור בצד שמאל? לא, החיבור יכול להיות בשני הצדדים. החיבור פשוט אומר שיש שני חומרים. זה תלוי אם זה פירוק או חיבור. בדיוק, זה יכול להיות שני חומרים בצד שמאל וגם בצד ימין, תורה נגיד בדוגמה האחרונה. אבל זה תמיד יהיה מגיבים מצד שמאל, תוסרים בצד ימין. שאלות לגבי התרגיל הראשון? אוקיי, אז בואו נסתכל על התרגיל השני. שוב, מי רוצה לענות על התרגיל מספר 2? אפשר לנסות? קדימה, נועה, בבקשה. רשמתי שזה מאוזן. נכון מאוד, זה מאוזן. למה זה מאוזן? כי החליפו פשוט בין הכיוונים. אבל בשניהם, גם בצד של המגיבים וגם בצד של התוצרים, יש אותם חומרים. יש אותם חומרים ואותו כמות חומרים. אוקיי, אמרתי, אנחנו פשוט סופרים אטומים. יש לנו פה Cl2, אז יש פה שני אטומים של Cl, ויש לי פה גם Cl2, אז גם פה יש שני אטומים. אז זה מאוזן. יש לי פה Cu1, וגם פה יש לי Cu1, ולכן התגובה הזאת היא תגובה מאוזנת, אז לא צריך לתקן אותה, ואין מה לקחת. אוקיי? תרגיל 3, מי רוצה לנסות לענות? יאללה, את רוצה לנסות לענות? כן, אני כתבתי ש3 זה מאוזן. נכון, תסבירי לי למה. בגלל שיש לי שתי מימן. נכון. ויש לי שתי C ששוכלים מה... ויש לי C1. נכון. ויש לי 3O. נכון מאוד, אוקיי. זה פשוט, זה לא משנה איפה ממוכנים. מצוין, אז באמת התגובה הזאת היא מאוזנת. שוב, פה היה 3O ביחד, אבל פה זה התפרק, יש פה שני O ו-O, אבל אם סך הכל אטומי החמצן שיש לנו, הם 3, אז התגובה עצמה היא תגובה מאוזנת, אין איתה שום בעיות, וגם באמת ה-C, הפחמן שלנו, יש 1 בכל צד, והמימן 2 בכל צד, ולכן התגובה היא מאוזנת. מצוין. אפשר את 4?
שנייה רגע, שאלות לגבי 3? אוקיי, אז כן, דניאל, אתה רוצה את של 4? כן, מוסיפים 2 לפני ה-O2 ועוד 2 לפני ה-H2O. אוקיי, יפה. אתה רוצה אולי להסביר איך הגעת לזה? כי כן, כי אז ברגע שמוסיפים 2 לפני ה-O2, וברגע שמוסיפים 2 לפני ה-H2O, אז יש לנו בעצם 2 של 4 של חמצן, כי יש גם 2 מה-CO2, כן. ו-4 של מימן. ומוסיפים גם 2 לפני O2, ואז יש גם 4 של חמצן. יפה מאוד. אז שוב, מה שצריך לעשות בשאלה הזאת היא יותר מורכבת, אבל עובדים שלב שלב. אמרתי, מתחילים לספור. אז אני סופר, נניח, מתחיל ב-C. יש לי פה C1 ו-C1. אז C מאוזן, מצוין. אני מסתכל פה ואני רואה שיש לי 4H. יש לי פה 4H בהתחלה, ופה יש לי רק 2H בסוף. אז איך אני הופך את זה מ-2 ל-4? אני פשוט מוסיף 2 בהתחלה. ואז יש לי איזון בין ה-H'ים. ואז אני מסתכל על ה-O, ואני רואה שפה יש לי 2O, ופה יש לי 2O, ועכשיו גם פה יש לי 2O, כי קפלתי את זה ב-2. ולכן אני רואה שיש לי פה 4O. אז איך אני מאזן את זה? שוב, מה שדניאל עשה, הוא מוסיף 2 בהתחלה. ואז אני רואה 4O בהתחלה, 4O בסוף. C1, C1. 4H ו-4H. זה ממש עניין של לספור וניסוי וטעייה. אין פה איזה משהו יותר מדי מתוחכם בהקשר הזה, אבל זה משהו שדורש תרגול. אז אני אשלח לכם עוד תרגול בנושא הזה, אבל מה שחשוב לי שהבנתם את העיקרון, ובעיקר מה אסור לעשות. אמרתי, אסור להוסיף חומרים, ואסור להוסיף מספרים קטנים. כי זה חומר חדש, חומר אחר. שאלות לגבי זה? אוקיי. בואו ניקח עכשיו הפסקה של 5 דקות, אבל רק ככה קצת להתרענן, שלא יהיה לנו שיעור ברצף. 5 דקות ואנחנו חוזרים. בסדר? רואי. כן. ואחרי ההפסקה, עד מתי השיעור? עקרונית, הוא אמור להסתיים ב-1. יש לנו זום פשוט ב-1. אז אני אומר, אמרתי, עקרונית הוא אמור להסתיים ב-1, אבל מה שאני רוצה, אני בעיקר רוצה לוודא שאתם, ששתי הקפסולות יהיו באותו קצב, אז אם אנחנו נגיע לנקודה שהם הגיעו, אז נוכל גם לעצור לפני. אני מאמין שנוכל לעשות את זה לפני. אוקיי, חבר'ה, 5 דקות הפסקה ואנחנו חוזרים. לצאת? לא, לא, לא לצאת, לא לצאת. זה אותו שיעור.
אוקיי, טוב, חזרנו. בואו נחזור למצגת. מצוין. טוב, אז אנחנו בעצם, שוב, זה היה ככה קצת חזרה ושוב הרחבה לגבי הנושא של איזון משוואות, אבל כאמור, אנחנו בעצם רוצים לדבר היום על קשרים כימיים, שזה בעצם מה שקיים בכמעט כל החומרים שקיימים בטבע. גם יסודות, גם תרכובות, בדרך כלל מוכלים יותר מאטום בודד, ברגע שהאטום מחוברים, אז יש קשרים כימיים. ואנחנו כבר שנה שעבר למדנו על סוג של קשר כימי, שמחבר בעצם בין, בין שני אטומים. מישהו לא זוכר איזה, מה היה הקשר שלמדנו שנה שעברה? אני לא סגורה, אבל כאילו, אולי מהקשרים פשוט של היונים, של הפלוס ומינוס. מצוין, נכון מאוד, יפה מאוד. אז אלה זוכרת שבאמת אנחנו למדנו קשר יוני. אנחנו אמרנו שאם יש לנו שני יונים, שיש להם מטען חשמלי מנוגד, יון חיובי ויון שלילי, הם נמשכים אחד לשני. בעצם זה מה ש... זה משיכה חשמלית. אז הקשר הראשון שאנחנו כבר פגשנו, באמת זה קשר יוני. אז תרשמו שיהיה לכם גם אותו בהגדרה. קשר יוני זה קשר בין יונים חיוביים ושליליים. בעצם אנחנו למדנו שזה בין גם מתכת לעל מתכת. אז ברשום בבקשה את ההגדרה של קשר יוני. והכותרת זה קשרים כימיים? כותרת של שיעור כן. אגב, מישהו זוכר איזה, מה הופך לחיובי ומה הופך לשלילי, מתכת ועל מתכת? על מתכת, שלילי, לא? לא בצעקות, לא בצעקות. לא. נועם? כשמאבדים אלקטרונים, הם הופכים להם... כשאטומי מתכת מאבדים אלקטרונים, הם בעצם הופכים ליונים כאילו חיובי? כשאטום מאבד אלקטרונים, הוא הופך לחיובי. כן, בדיוק. כן. הרי אטום יכול רק לקבל או לאבד אלקטרונים, הוא לא יכול לאבד פרוטונים. נכון. אז נניח מתכת, מה המתכת עושה? אתם זוכרים, היא חיובית או שלילית? חיובית. חיובית. ועל מתכת היא שלילית. איך זוכרים את זה אגב? על זה שלילית. על זה מילה שלילית, בדיוק. אם זה על זה מילה שלילית, אז זה על מתכת הופכת לשלילית. יפה. אז בעצם זה מה שקורה. הקשר הנוסף, וזה קשר חדש שאנחנו לימד השנה, הוא נקרא קשר שיתופי, או קשר קובלנטי. כרגע אל תרשמו את זה, כי אני חושב שזה מסודר, אבל באופן כללי זה קשר שיש בין אטומים של על-מתכות. כלומר, שני על-מתכות גם יכולות להתחבר אחת לשנייה, ואם הן מתחברות, זה קשר שיתופי. והאפשרות השלישית זה בעצם יש לנו שתי מתכות. אם יש שתי מתכות, אז הקשר עצמו הוא נקרא קשר מתכתי, אנחנו לא נלמד עליו השנה, אנחנו בעיקר נדבר על הקשר השיתופי. יש לכם פה גם איזושהי טבלה שקצת מסדרת איזה קשר כתלות בסוג חומר. אבל אתם רואים, שתי מתכות, קשר מתכתי. מתכת ועל מתכת זה קשר יוני, גם הכיוון ההפוך, על מתכת ומתכת זה קשר יוני, ואם זה שתי על מתכות, אז אנחנו מקבלים קשר שיתופי. אז אנחנו גם יכולים, לפי הטבלה המחזורית, לבוא ולזהות איזה סוג קשר זה, אם אנחנו יודעים איך שני החומרים, איזה צד שני החומרים נמצאים. אוקיי? אז שוב, אני רוצה קצת יותר להרחיב על הקשר היוני, אז אמרנו, יש לנו בעצם יונים חיוביים ושליליים, ויש לנו משיכה שהיא משיכה חשמלית. זה בעצם הכוח החשמלי שמושך אותם. וכמו שאמרנו מקודם, בעצם מתכת מאבדת אלקטרונים, אז היא הופכת לחיובית. על מתכת מקבלת אלקטרונים, ולכן היא הופכת לשלילית. אז תרשמו בבקשה גם את שני המשפטים האלה, שיהיו כתובים במחברת.
סיימנו לכתוב? כן. יפה. אז עכשיו אנחנו באמת מדברים על הסוג השני, שהוא נקרא הקשר הקובלנטי. שנייה. רגע. אוקיי. אז קשר קובלנטי, כן? קשר שיתופי, תרשמו את ההגדרה שלו, אמרנו זה קשר בין אטומים של על מתכות. אוקיי? עכשיו, הקשר הזה הוא בעצם, אמרנו, קיים במולקולות. ברוב המולקולות שאנחנו הולכים ללמוד עליהן בהמשך, המולקולות האורגניות, כל הפחמימות, חלבונים, שומנים, זה בעצם מולקולות שמורכבות בעיקר מעל מתכות. לכן רוב הקשרים שאנחנו נעסוק בהם הם קשרים שיתופיים. לכן קשר שמאוד מאוד חשוב להכיר וגם ללמוד על מה החוקים שלו. הקשר עצמו הוא בעצם נוצר בתהליך שיתופי. עכשיו, כדי להבין איך התהליך הזה מתחיל, ניקח את הדוגמה הכי פשוטה שקיימת. ניקח שני אטומי מימן. מימן זה על מתכת, ולכן הקשר ביניהם הוא קשר שיתופי. ומימן הוא מאוד פשוט, יש לו סך הכל פרוטון אחד ואלקטרון אחד. אז נניח עכשיו שיש שני אטומי מימן שהם מתקרבים אחד לשני. אנחנו יודעים, לפי הכוחות החשמליים, שיש פה כוחות דחייה וכוחות משיכה. מה שאני עכשיו רוצה, שאתם תרשמו בצ'אט, אוקיי? אלו כוחות דחייה, כלומר, בין אלה שני חלקיקים יש דחייה. נרשום בצ'אט עכשיו כל אחד את התשובה שלו. שוב, השאלה היא, בין אלה שני חלקיקים יש דחייה. מה זאת אומרת? לא הבנתי. מה? יש פה ארבעה חלקיקים, יש פה שני פרוטונים ויש שני אלקטרונים. אני שואל, מבין ארבעת החלקיקים האלו, איזה שני חלקיקים יש ביניהם דחייה? אוקיי, יכולים לשלוח לי לתשובות, לפני שאני ממשיך. אמרתי חבר'ה, גם אם אתם לא בטוחים, הטעויות שלכם עוזרות לי להסביר. אוקיי. אז בואו נראה ובעצם איזה כוחות יש פה, ואיך הכוחות האלה, בסופו של דבר, יוצרים את הקשרים. אז קודם כל, מבחינת כוחות דחייה, אז יש לנו פה שני מטענים חיוביים, ואנחנו יודעים שמטענים חיוביים דוחים אחד את השני. אז שני הפרוטונים דוחים אחד את השני, אתם רואים, הם בעצם בכיוונים מנוגדים, וגם שני האלקטרונים דוחים אחד את השני, כי גם הם עם מטענים זהים. אז בין האלקטרון השלילי הימני לאלקטרון השלילי השמאלי יש דחייה, ובין הגרעין החיובי לבין הגרעין החיובי לשני הצדדים, כן? הגרעין, זה רק הפרוטון. אז זה כרגע הדחייה. כלומר, כרגע נראה שלפי כוחות הדחייה אין שום סיבה בעולם שהם יתחברו. אבל אז אנחנו מתחילים לדבר על כוחות משיכה. Okay? אז בעצם יש פה גם כוחות משיכה בין המטענים שהם מנוגדים. לצורך העניין, האלקטרון הימני, okay, הוא בעצם נמשך אל הגרעין השמאלי. יש להם מטענים מנוגדים, אז הכיוון תנועה שלו יהיה לכיוון הזה.
וגם האלקטרון השמאלי, אתם רואים שהוא גם נמשך לגרעין, ולכן גם הכיוון תנועה שלו יהיה בכיוון הזה. אז יש לנו פה בעצם גם עוד שני כוחות משיכה, בין השלילי הימני לחיובי השמאלי, ובין השלילי השמאלי לחיובי הימני, אוקיי? אז זה החצים שמתארים איך בעצם הם נמשכים אחד לשני. שאלות לגבי החלק הזה? שוב, אני מזכיר חבר'ה, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים גם לשלוח אותם פשוט בצ'אט. אוקיי, אז מה יקרה? בעצם שני האלקטרונים האלה, הם עכשיו מתחילים להתקרב, והם מגיעים, סליחה, לאזור הזה. ואז אני רק רוצה רגע לסרטט את זה. דמיינו שעכשיו יש לי פה אלקטרון, כלומר מטען שלילי, נעשה את זה בצבע. יש לי פה אלקטרון עם מטען שלילי, ויש לי פה אלקטרון עם מטען שלילי. כן? שני האלקטרונים עכשיו נמצאים כאן. זאת אומרת, האזור הזה עכשיו, הוא כאילו נהיה אזור שלילי. המטען שלו הוא מטען שלילי. אז אם עכשיו יש לי פה אזור שלילי, מה לפי דעתכם יקרה לגרעין הזה שהוא חיובי? אולי להפוך לחיובי, לשלילי, סליחה. להמשך לאזור השלילי. הוא חיובי, ולכן, אתם אומרים, הוא ימשך לאזור החיובי, לאזור השלילי. כלומר, הוא ינוע בכיוון הזה. גם הגרעין הזה נמשך לאזור השלילי, ולכן הוא ינוע בכיוון הזה. כלומר, בקודם הם לא רצו להתקרב אחד לשני, כי הם שניהם יהיו חיוביים, אבל ברגע ששמתי אזור שלילי באמצע, אז פתאום יש להם לאן להתקרב. וזה בעצם מה שקורה. זאת אומרת, שני האלקטרונים הם בעצם נמצאים פה באזור בין שני הגרעינים, הם מסתובבים באזור הזה, ושהם באזור הזה, הם בעצם מושכים אליהם את שני הגרעינים, והם מתחברים. כלומר, זה בעצם התהליך שבו נוצר לנו קשר שיתופי. והוא נקרא שיתופי כי בעצם אתם רואים שהם משתפים ביניהם את האלקטרונים, האלקטרונים הם בעמדה אמצע, הם כאילו בין המעגל הזה למעגל הזה, הם חפיפה, הם לא נמצאים רק לאחד. שאלות לגבי ההסבר הזה? אוקיי, אז בואו נרשום לעצמנו שקשר שיתופי הוא נוצר מכוחות המשיכה בין האלקטרון לגרעין באטום השכן, באטום שלידו. אוקיי, תחשבו את זה בבקשה במחברת. אוקיי, ואמרנו שבעצם יש לנו את שני האלקטרונים שהם נמצאים במרכז, וככה נוצר הקשר השיתופי. כלומר, קשר כימי כזה אנחנו מסמנים על ידי קו בין שני האטומים. כלומר, אתם רואים, יש לי פה מימן ומימן, וביניהם יש קו. אז הקו הזה, זה סימון שלנו לקשר כימי. אז תרשמו גם את המשפט הזה של סימון קשר כימי. אוקיי? אז אנחנו ממשיכים. אז אנחנו אמרנו שבאופן כללי, לאטום מימן יש רק אלקטרון אחד. ולכן זו הדוגמה הכי פשוטה. ברגע שיש לנו כל חומר שיש לו יותר אטומים, יותר אלקטרונים, סליחה, מה שקורה, הם בעצם מסתדרים בשכבות. הם לא כולם נמצאים במקום אחד. אמרנו שגם האלקטרונים הם לא נמצאים באיזשהו מסלול, הם נמצאים באיזשהו ענן. אז הם לא נמצאים בענן אחד, נמצאים בכמה שכבות של עננים. השכבה הכי פנימי היא שכבה של שתיים. חבר, מי שרק הטלפון מצלצל, אפשר להשתיק? אולי זה הייתה דניאל, אבל אני משתיק. אז אתם רואים שבשכבה הכי פנימית יש שתיים, וכשאר האלקטרונים נמצאים בשכבה יותר חיצונית. זה לדוגמה פלור. לפלור יש סך הכל 9 אלקטרונים. אתם רואים, גם המספר האטומי שלו הוא 9. אז שני אלקטרונים נמצאים בפנים, ושאר האלקטרונים נמצאים בשכבה החיצונית.
כלומר, יש לו בעצם אך ורק 7 אלקטרונים חיצוניים. והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי בעצם מי שיוצר את הקשר זה האלקטרונים החיצוניים. אז ההגדרה שלהם היא הגדרה מאוד פשוטה. הם האלקטרונים שנמצאים בשכבה הכי חיצונית. איך יודעים כמה יש, זה אנחנו תכף נדבר, אבל תכף קודם כל שתהיה לכם את ההגדרה של מה זה אלקטרונים חיצוניים. אז זה תרשמו בבקשה גם במחברת. וכמו שאמרתי, הקשרים שאנחנו מכירים, הקשרים שיתופיים, נוצרים אך ורק ביניהם. אז זה גם תרשמו שיהיה לכם בהמשך של אותו משפט. אוקיי, אז הנה דוגמה של אטום פלור. אמרנו שיש לו רק 7 אלקטרונים חיצוניים, אז אתם רואים שאנחנו מסמנים 7 כדורים אדומים. לא מעניין אותי כמה אלקטרונים פנימיים. אז יש לו 7 חיצוניים, ואני שם לידו עוד אלקטרון שיש לו גם 7 חיצוניים. ומה שאני רואה ששוב מתרחשת אותה תופעה, אבל הפעם גם עם רק 2 אלקטרונים. אתם רואים שבעצם 2 האלקטרונים האלה, הם עכשיו נמצאים בשיתוף, ולכן נוצר פה קשר. אז אתם רואים, יש לו בעצם לכל אחד מהם, יש את כל האלקטרונים שלו, פלוס אחד. כלומר, הוא התחיל עם 7 ועכשיו יש לו 8. גם האלקטרון הזה התחיל עם 7 ועכשיו יש לו 8. וככה בעצם נוצר הקשר עצמו. לא הבנתי. יותר מורכבת. מי הלכה לשאול? אני. כן. זה כאילו... הפרוטונים נמשכים לאלקטרונים באטום השני? כן, שוב, חשבי שפה יש לך גרעין, הגרעין עצמו, שנייה רגע. חיובי. הגרעין חיובי, נכון? וגם הגרעין יותר חיובי. עכשיו יש לך פה 2 אלקטרונים, אז אם יש לך 2 אלקטרונים, יש לך פה אזור שלילי. ולכן הם שניהם נמשכים בכיוון הזה. אוקיי. בגלל, אמרנו, האזור, וואט, מה עשיתי? בגלל האזור החיובי שנוצר כאן באמצע. בסדר? עכשיו אני אשאל את השאלה, למה הפלור, אתם רואים במצב הזה, למה הוא משתף רק זוג אחד? למה הוא לא משתף עוד זוגות? למי שיש רעיון? ניחוש אפילו? אולי כי הם הכי קרובים, אחד לשני? אולי כי הם כאילו... כי הם באים מכל מיני כיוונים, כאילו לא רק משני הצדדים, אולי גם מלמטה ולמעלה, אז כאילו צריך שיהיה עוד מקומות שעוד אטומים יכולים להתחבר, אולי. נכון. עקרונית, אנחנו אמורים לראות את זה בתלת ממד, כן? האלקטרונים הם לא כולם נמצאים באותו מקום, אבל יש פה עניין של קרבה. אבל אני אומר, תחשבו על זה נניח אחרת. קשר כימי זה משהו ששומר על המולקולות, על האטומים ביחד, אז אולי דווקא כביכול עדיף לפלור ליצור עוד קשר, כדי שזה יהיה עוד יותר חזק. אני בכוונה כאילו זורק פה תשובות רק כדי קצת לסבך אתכם, לא מעט. אבל אולי אז זה כזה יבטל אחד את השני. זה מה זה יעשה? כזה יבטל אחד את השני. אוקיי, יבטל אחד את השני, יגרום לבעיות, יכול להיות. אז העניין הוא... משהו שהוא, אני אצליח עם אותו, הוא יהיה די מוזר, שיש בכימיה ובכל מה שקשור לאלקטרונים חיצוניים, מספר קסם. המספר קסם הזה הוא 8. אטומים אוהבים שיש להם 8 אלקטרונים בשכבה החיצונית. למה דווקא 8? זה צריך קורס אקדמי בכימיה. אולי בקורס שאתם עושים זה, תלמדו על זה קצת, אבל כרגע מבחינתנו צריך 8. אז למה זה קרה? תראו, לפלור יש 7, יש לו 7 אלקטרונים, אז הוא רוצה רק עוד אחד. ברגע שהוא יקבל עוד אחד, והנה פה יש לו עוד אחד, הוא יגיע ל8. ברגע שהוא יגיע ל8, הוא מבסוט, הוא מסודר. גם האלקטרון הזה, גם הפלור הזה, היה לו בהתחלה 7, ועכשיו יש לו 8. כלומר, השאיפה של האטומים
היא להגיע לשמונה. שוב, למה דווקא שמונה? אנחנו לא ניכנס לזה, אבל מבחינתנו זה החוק, זה חוק טבע. אוקיי? זה כל האטומים ככה? כל האטומים ככה. אז אם יש נגיד שישה אלקטרונים, אז יעשה חיבור עם שני... אז מצוין, למי שיש שישה אלקטרונים חיצוניים, ירצה ליצור שני שניים ושניים? כדי לקבל, בדיוק, בדיוק, מצוין. תנסו לחשוב, אני אתן לכם אפילו דוגמה, איזה אטום יש לו שישה אלקטרונים חיצוניים לחמצן. חמצן יש לו שישה אלקטרונים חיצוניים, ולכן לא צריך לעשות שני קשרים. תנו לי דוגמה, למולקולה שבה לחמצן יש שני קשרים. H2O. מצוין, H2O, הוא בעצם מחובר לשני מימנים. טוב לו. אני אקח אתכם לכיוון השני, תנסו לחשוב על זה אחרת. אם עכשיו יש אטום שיש לו כבר שמונה אלקטרונים חיצוניים, הוא נמצא כבר בשמונה. אז האטום הזה, מה אתם יכולים להגיד לי על האטום הזה מבחינת היכולת שלו להתחבר לדברים? שהוא לא מתחבר. הוא לא מתחבר. מה למדנו שנה שעברה? מי לא אוהב להתחבר לחומרים אחרים? שמן? לא. איזה יסודות לא מתחברים? הגזים האצילים, זוכרים אותם? שאמרנו שהם לא מגיבים כימית? כן. לכל הגזים האצילים, יש להם שמונה אלקטרונים חיצוניים? זאת אומרת, הדבר הזה הוא מסביר לנו הרבה מאוד תופעות שגם למדנו עליהם שנה שעברה. אז לחוק הזה או לכלל הזה, אנחנו קוראים כלל האוקטט. כלל האוקטט, אטומים שואפים להגיע למצב של שמונה אלקטרונים חיצוניים, כן? אוקטט זה מהמילה שמונה, זה כמו למי שבמוזיקה מכיר אוקטבה, או באנגלית תמנון זה אוקטופוס, כי יש לו שמונה זרועות. כלל האוקטט. אוקיי? אז שוב, מבחינתנו, שמונה זה מספר קסם. אנחנו לא נבין את זה עד הסוף, אבל מה שחשוב לנו זה להבין שכל אטום יבצע או יגרום לקשרים שיתופיים כדי להגיע לשמונה אלקטרונים, כדי ליישם את כלל האוקטט. ובעצם הדבר הזה הוא קובע כמה הם יכולים להתחבר אחד לשני. לדוגמה, פחמן. לפחמן יש 4 אלקטרונים חיצוניים. אז אם לפחמן יש 4 אלקטרונים חיצוניים, כמה אלקטרונים הוא צריך בשביל להגיע לשם? 4. אז כמה קשרים הוא ייצור? 4 קשרים. פחמן מסוגל ליצור 4 קשרים שיתופיים, שזה אגב הכי הרבה שאפשר, ולכן הוא אחד האטומים הכי חשובים בכל היצורים החיים, כי הוא בונה את הגוף שלנו, בגלל שהוא מסוגל ליצור כל כך הרבה קשרים. בגלל שיש לו רק 4 אלקטרונים חיצוניים, אז הוא יכול לקבל עוד 4. כן, מי רצה לשאול שאלה? אני. יכול להיות מצב שיש יותר מ8 אלקטרונים? יכול להיות מצב כזה, אבל זה, או שזה מצב של יון, שאנחנו למדנו עליהם. אוקיי. או שזה מצב לא יציב, ואז זה בעצם מגיב עם חומר אחר. אוקיי, תודה. אבל מולקולה, שמולקולה תהיה יציבה, היא צריכה לקיים את כל הקשרים שלה. טוב, תודה. בסדר? אבל זו שאלה טובה, זו שאלה חשובה. אז אנחנו בעצם מבינים, לפי האלקטרונים החיצוניים, כמה קשרים החומר יכול, האטום יכול ליצור, כן? ולכן הוא צריך, יש לו 4 חיצונים, אז הוא צריך עוד 4. אז הוא יוצר עוד 4 קשרים. ולזה אנחנו קוראים יכולת קישור, כלומר, כמה קשרים היסוד יכול לייצר. זו עוד איזושהי הגדרה שאני רוצה שתכתבו אותה. ורואי, האלקטרונים הפנימיים, נגיד, הם לא משפיעים באיזושהי צורה? לא, האלקטרונים הפנימיים לא משתתפים בקשרים. הם יותר מדי בפנים. אין להם יכולת בכלל להיות עם מה שקורה בחוץ. כמה שכבות, נגיד, יכולות להיות של אלקטרונים?
כמה שורות יש בטבלה המחזורית? אני לא זוכרת. נראה לי 6 או 7, משהו כזה. זה בדיוק הסיבה. כי הטבלה המחזורית סודרת לפי זה. מבחינתנו, אגב, אנחנו נדבר בעיקר על השלוש שורות הראשונות, ששם עדיין כלל האוקטט מתקיים, כי עד כמה שהכלל הזה הוא נחמד, ברגע שמגיעים לשורה החמישית, הוא מתחיל להסתבך. הוא הופך לכלל ה-18, אנחנו לא רוצים להגיע לזה. מבחינתנו יש רק את כלל האוקטט, ואנחנו עוד מעט נבין, בהמשך נבין גם איך הדבר הזה בא לידי ביטוי. אבל אני אקח רק איזושהי דוגמה ליכולות קישור של כל מיני יסודות. עכשיו, לא צריך לזכור את המספרים האלה, כן? זה לא איזושהי... זה יהיה לכם נתון, אבל זה מעניין לראות כל החומר כמה קשרים הוא יכול ליצור, ואנחנו ננסה להבין את זה גם בהמשך. אז שימו לב, אנחנו נעצור כאן,